אני מקבל את המצב כמו שהוא, וטוב, וסבבה. לא הייתי מגדיר מקבל, הייתי מגדיר מבין וחווה את זה באופן אחר. לא מגדיר מקבל, יכול להיות שאני לא מקבל את זה. אבל אני לפחות יודע, אני עכשיו בלא מקבל את זה. אתה יכול להגיד, אני מקבל את זה שאני לא מקבל את זה. בסדר? כאילו, זה, יש לך, אתה לא נאבק. וגם אם אתה נאבק, אתה יודע בדיוק מה... אני בסוף לא רוצה להגדיר, אני לא רוצה להגדיר, ובסוף אתה... לא רוצה להגדיר אתה בסוף. בסוף, אתה תמיד לא טוב לך, כי תמיד חסר לי. מצד שני, תמיד טוב לך, כי תמיד יש לי. כמו שדיבר. ומצד שלישי, כשגם יש לי וגם אין לי, אז זה כבר לא משנה אם יש לי או אין לי. שזה מחוץ לה יש לי ואין לי. תמיד זה משהו נוסף. התכלית, עכשיו למה, עכשיו נתחיל מהסלט. למה באת לפה? כי אתה רוצה, כי אתה חושב שאתה לא ממצא את החיים עד תומם. תכלס, אם היית אומר, אני עכשיו, בבית שאני רואה משחק כדורגל, אני 100% ממצא את החיים. למה שאני אבוא לפה? שהם הלכו לשם, אכפת להם פסיכים. אני עכשיו, ויש לי הכי טוב. תבין, אתה אומר, לא, אבל אולי יש יותר טוב. אני רוצה שתדע מי שיותר טוב ואין יותר טוב. אבל שתהיה סגור על זה. לא בערך. תבין, נגיד הדתיים, נגיד אמרו להם, יש גן עדן. נגיד שאלהים יבוא, נגיד להם, הנה גן עדן. על מה יקרה? פתאום יבוא איזה אחד להגיד, רגע, אתם יודעים, יש עוד גן עדן אחר, יותר טוב. אם אתה תלמד זה, קבל גן עדן אחר. כי אם זה עבדו, זה בכלל גיהנום, אתה לא יודע, יש גן עדן בשושו, שם יש כניסה סודית לגן עדן אחר. אין לזה סוף. אבל פה יש לזה סוף. פה יש לך סוף. בעיני המתבונן בעצם. לא, בעינייך יש לזה סוף. בסדר, בעיני המתבונן, זאת אומרת... את פה, פה את תגיעי לסוף של עצמך. את יודעי מה אני יכולה לדעת, מה אני לא יודעת, מה יש לי שאלה, מה אין לי שאלה, מה יש תשובה, מה אין תשובה, מה אני מצפה, מה אני לא מצפה, יש לך סגור, זה סופי סגור, באמת עם כל הצדדים. שאין לך אופציה נוספת אחר כך לשנות, להחליף, לשדרג, אין. זה ככה וזהו, סגור. אני לא חוויתי דבר כזה. אני אמרתי שחוויתי. אני באופן אישי, אם אתה לא חוויתי דבר. אני לא אמרתי שחווית, אני לא אמרתי שחווית. הכל סגור ומתקן. לא, אני אמרתי שחווית. לא אמרתי שחווית, אני מסביר לך מה המטרה הסופית. המטרה הסופית זה שיהיה לך תאום ציפיות. שיהיה לך את המפה פרוס, הנה זאת המפה, זה אני גרה פה, שם עושים ככה, הכל מסודר. אם אני אלך, אם אני ארצה יותר את זה, זה העלות וזה התועלת. אם אני ארצה פחות, זה העלות וזה תועלת. אם אני לא יודעת, אז ככה. אם אני יודעת, אז יש לך את הכל מסודר. אתה מדבר על הסתברות בעצם, כי אתה לא יכולה לדעת. אז פה את יכולה לדעת. עכשיו, למה את לא יכולה לדעת? כי איך אני יכולה לדעת מה יקרה אם? נכון. איך אני יכולה לדעת מה יקרה אם אני אזרוק אבן בחלל במהירות מסוימת לפי החוקיות של המנגנון? עכשיו, לפני שידעו את החוקיות, באמת לא ידעו מה יקרה. אפילו לא ידעו שיש חלל. לא, הם חשבו נגמר. עכשיו יודעים, ויודעים גם מה יקרה. אומרים לך, אתה יודע, שם בירח אפשר לחשב מראש באיזה מהירות, אם אני אזרוק אבן, באיזה מהירות היא תיפול. איך אתה יכול, מה אתה שם? אני לא שם, אבל יש לי את החוקיות לדעת מה יש שם. רואה? אז פה אתה יכול לדעת בדיוק. אם אני לא אזדהה עם העבודה, מה אני ארגיש? אם אני אזדהה, מה אני ארגיש? אם אני אזדהה חצי, מה אני ארגיש? אם אני אזדהה 3/4, מה אני ארגיש? אם אני אתאמץ 30 שעות... אתה יודע בדיוק מה יקרה. הכל, סגור. כי אתה מבין... אתה יכול לזהות בכלל את מה שאתה מרגיש. אתה צריך לזהות מה אתה מרגיש. ולא רק מה אתה מרגיש, גם את החוקיות של מה שאתה מרגיש. לפי מה זה פועל. מי מחליט מה אני מרגיש? תבין, כאילו, אם אתה יודע מאיפה באת, אתה יודע לאיפה אתה הולך. אם אתה מבין את החוקיות שלפיה אתה, מה קורה איתך היום, אז אתה אומר, אם למדתי את הגרף, את הסכמה של זה, אז אני יכול לדעת מה יקרה איתי. ואז אתה הפסקת את החיפוש. עכשיו אתה ממשיך את החיים. אתה יודע, ממשיך, הולך, הולך. אבל אין לך את החיפוש ה... מה הבנת? הבנת? אני בטוח שלא הבנתי אותך. נתחיל מזה. בוא נדייק. בטוח שהבנת אותך חלקית. נכון? בוא נדעק, חלקית הבנת משהו. משהו. אבל יכול להיות שמה שהבנתי הוא בכלל לא מה שאתה הבנת. אין אפשרות כזאת. למה לא? כי מה ש... מה לא משנה מה הבנת אותי זה תמיד חלק מהאמת. בסדר? גם זה תמיד חלק מהאמת. תראה, אני אסביר לך. אם הייתי... עכשיו אנחנו מסברים על זה. אם הייתי אומר משהו מוגדר, אז יכול להיות שמה שהבנת לא נכנס להגדרה. אבל אני מנסה להגיד משהו לא מוגדר, אז כל מה שתגיד זה נתפס. אתה מבין? אז
אם אתה מלמד אותי, אם אני לומד פה משהו לא מוגדר, אז מה אני לומד פה? אתה לומד את הלא מוגדר. החיים שלך כולם זה חוויה של הגדרות. זאת העבודה שלי. זאת המטרה שלי. זה התפקיד שלו. המצגת צריכה להיות ככה. בשעה 7 צריך להביא להוא ככה, כי יהיה ככה. הכל מוגדר. אתה מוגדר. האש שורפת. זה הכל מוגדר. המוגדר הזה הוא מאוד נחמד. אתה יודע, מוגדר. אני יודע בדיוק את מקומי. מצד שני, זה גם מגביל אותי, כי אני יודע את מקומי. כאילו, מה, אני יודע שאני לא זה, ואני יודע שאני לא זה. בסדר, אני יודע מה אני כן, אבל אני גם יודע מה אני לא. אני לא סופרמן, ולא זה, ולא זה, ולא זה, ולא זה. איך, עכשיו, למה אתה לא סופרמן? כי אתה יודע מי אתה, באופן מוגדר. אם לא היית יודע מי אתה באופן מוגדר, אולי היית סופרמן. אולי לא היית צריך להיות סופרמן, כי אתה אפילו לא יודע שאתה לא סופרמן. אם אני לא יודע שום דבר על עצמי, אני אפילו לא חושב שאני צריך להיות משהו, כי אני לא יודע מה אני בכלל. עכשיו, מה שעושים פה, זה נותנים לך את הפרספקטיבה של הלא מוגדר. את המקום שבו אתה יכול להיות ולא להיות. את המקום שבו אתה יכול ממש לרצות משהו, אבל להשאיר את המקום של של המבחוץ. של לפני הכל. אתה מבין מה אני מתכוון? זה, תקשיב, מה שאני אומר זה דבר כללי, שאפשר להלביש אותו על מלא דברים. זה כמו, בכל כוח אחד תרצה שהפרויקט יצליח, אבל אם אחר יסגרו לך את החברה, שזה ישנה לך כאילו הוא נפל עליהם מהעץ. אתה מבין? עכשיו, איך אתה יכול להגיע לכזה דבר? על ידי הבנה. אם אתה תופס את המציאות בצורה מסוימת, נגיד שאתה אומר, אני מבין שזה משחק, ואני מתמסר כל כולי למשחק, אז אתה מתמסר, אבל למשחק. למשחק פירושו, אם זה זה, זה רק משחק. אתה מבין? זה בעצם איזשהו משחק מחשבתי, או קבלה של איזשהו סוג של תיאוריה, שאני מכיל אותה על עצמי. אני לא אגיד קבלה של תיאוריה. אני אגיד שזה שאלות שמובילות אותך להבנה. אתה לא מקבל פשוט תיאוריה, פשוט תיאוריה. שום תיאוריה. אני מחליט שהיא מתאימה לי. אני מחליט שמתאימה לי הכללי המשחק האלה, שאני חי לפיהם. אני חי לפי הכללים האלה שאומרים שבעצם, אם אני אגיד אותך נכון, יכול לקרוא שינוי מאוד דרמטי שהוא לא בשליטתי בחיים שלי, ואני צריך לקבל אותו, ואני מקבל אותו בלי שזה עושה לי רע לצורך העניין. כמו שתיארת קודם שיש, אני משקיע את כל כולי בעבודה, ופתאום החברה נסגרת, וזה לא משפיע עליי בעצם. בעצם לא, גם אם זה משפיע עליך, אתה לפחות יודע מראש לצפות את העניין. לוקח את זה בחשבון. לדוגמה, כן. באמת לוקח את זה בחשבון. לדוגמה, זה דוגמה. תבין שאתה, כשאתה ממש, נגיד לדוגמה שאין לך חשק לעבוד, ואתה אומר, לא, אני אעבוד, אני אעבוד, אתה ממש זוכר שהיעבוד יעבוד הזה מגדיל לי גם את כמות הפחדים, כי אני יותר מתמכר לעניין. אתה מבין את חוקי המשחק. אתה כאילו, אתה נמצא בשדה קרב, אתה יודע, זה החוקיות, אני אעשה ככה, יקרה ככה, אעשה ככה, יקרה ככה. ואתה גם מבין איפה הגיע המשחק, למה הוא פה, האם הוא פה, יש סיבה, אין סיבה. יש את כל העניינים. הלאה, שאלות. כן. פעם דיברנו על העניין הזה שכל דבר שקורה לי... על זה? שאלות על זה, כן, על זה. סיכום. עכשיו תקשיב. עכשיו העניין הוא שזה מתרחב. עכשיו אני אגיד את זה עוד פעם. זה לא שיש איזה תיאוריה, זה לא שיש איזה תיאוריה, שאומר, הנה, זאת התיאוריה, נגיד לדוגמה. יש כאלה שאומרים, התיאוריה שלי תקבל את הכל. התיאוריה שלי אל תקבל, התיאוריה תיקשר רגשית, אל תיקשר, כל מיני תיאוריות. זה לא, אין פה שום תיאוריה. אני חיפשתי, לא מצאתי. אולי אמרתי שיש תיאוריה ולא ידעתי שאמרתי. אין פה תיאוריה, יש פה גישה, חשיבה. תשאל את עצמך, אני בטוח, לא בטוח, אני חייב, לא חייב, אני רוצה, צריך. מחויב שזה ככה, אפשרי שזה ככה. תשאל שאלות, והשאלות האלה יארגנו לך את המציאות בצורה חדשה. זה לא שיש איזה תיאוריה שאתה נכנס בה. אם מספיק פעמים תשאל את השאלה, אני בטוח צריך את זה, אני רוצה את זה או לא רוצה את זה, למה אני רוצה את זה ולמה אני רוצה את זה עצמו, וזה באמת נכון, זה לא באמת נכון, אני בטוח, לא בטוח. אם תעשה את זה מספיק פעמים, אתה פתאום תראה את הדברים איך שהם. אתה תראה, אני רוצה את זה ואני גם לא רוצה את זה. זה גם ממש חשוב, זה גם ממש לא חשוב. זה גם ממש לא משנה אם זה חשוב או לא חשוב. זה לא שיש, זה לא, כאילו בסוף זה תיאור, בסוף זה תפיסה.
אבל זה לא שאתה מדביק, עכשיו אתה יכול להדביק אותה אליך עם אמונה, תגיד אני מאמין שזה ככה, ווואלה זה זורם לי. אבל פה זה לא העניין של האמונה, פה זה העניין של הבנה. אם אתה תשאל את עצמך את השאלות הנכונות, נגיד לדוגמה, נגיד שלא הצלחת במשהו, יש אחד, למה לא הצלחתי? יש אחד, רגע, למה אני חושב שאני בכלל צריך את זה? האם אני צריך את זה? האם אני צריך את זה באותה מידה שאני חושב שאני צריך את זה? אולי אני צריך את זה פחות, אולי אני צריך את זה יותר. מדויק. מדויק. אתה מסוגל לענות לעצמך בצורה אמיתית? יפה, גם את השאלה הזאת, יפה, גם השאלה הזאת. והאם בכלל מה שהתשובה שלי בכלל אמיתית? יש מלא מצבים שאתה יכול בגלל התוצאה לתת לעצמך תשובה, ולא בגלל, ולא באמת... תראה, פה לא מצפים להגיע לתשובה. פה מצפים להגיע לכנות. בסוף אין תשובה. זה לא בסוף זאת התשובה. בסוף זה אתה מספיק כנה עם עצמך לדעת שאתה לא יודע. ולחוות את זה. וכשאתה לא יודע, אז אין לך שום שאלה. תשיב עוד פעם. פה, זה נביא זה עוד פעם, תמשיל לזה. פה זה לא... ואיך אני יודע שאני יודע? לא מצפים ממך להגיד, הנה, זאת התשובה. כי אם אמרת זאת התשובה, אז עוד פעם מסתבכת בלופ. אולי לא נכון. המטרה של השאלות האלה זה לא להביא אותך לתשובה מוחלטת. המטרה של השאלות האלה זה להביא אותך למקום שאתה באמת לא תדע. אתה תחווה שאתה לא יודע. כלום. וכשאתה חווה שאתה לא יודע כלום, אז אין שום שאלה. ואחר כך שאתה עושה את הפעולות, אתה מתוך הכלום עושה אותם. כי אם בן אדם, מה זאת אומרת? אני יודע, אני צריך, אני חייב, אני מוכרח. איך אתה פועל מתוך כלום? עכשיו, גם זה, גם השאלה הזאת, מה זאת אומרת איך אתה פועל? אני עכשיו... איך לפעול, מה לעשות כאילו, איך לעשות? לא, איזה דרייב יש לפעולה, אם אתה בא לא מתוך איזושהי כוונה או מטרה, או איזשהו דרייב לעשות משהו. אני עכשיו אתן תשובה חדשה. נסביר לך. בכלום יש את כל הצדדים. כלום זה לא מקום של אני לא רוצה, זה מקום של אני גם רוצה וגם לא רוצה באופן שווה. אם הכלום היה מקום, בסימון של תשובה חדשה, תמיד יש שאלות, אבל בא לי לתת תשובה חדשה. אם הכלום היה מקום של אני לא יודע שום דבר, כאילו לא יודע, אם אני לא יודע איך אני אלך, אם אין משמעות למה שאני אעשה, זה נקרא, אנחנו קוראים לזה במינוח אחדות שקרית. אתה כאילו באחדות, אבל באחדות השקרית. אתה כאילו אומר, שם זה העולם, ופה אני לא יודע. אתה עושה הפרדה. זה העולם, שיודעים, שעושים, משמעות, סיבה, זה. אני בלא יודע. אז אתה באחדות שקרית. למה קוראים לזה אחדות שקרית? כי אתה לא באמת מאחד אותם. הנה, אתה יודע שאתה לא יודע. ואני לא יודע, אז אם אני לא יודע, איך אני אעשה? כי זה אני לא יודע, אז אם אני לא יודע, למה שאני אעשה? אבל יש מקום יותר פנימי, שאתה גם לא משנה לכם אם אתה יודע או לא יודע. כאילו זה אי ידיעה כל כך גדול, אני קורא לזה אי ידיעה.